Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. בית המשפט ייתן את פסק הדין במשפט זה. הנאשם יקום. הנאשם, בית המשפט מרשיע אותך בפשעים כלפי העם היהודי, בפשעים כלפי האנושות, בפשע מלחמה ובהשתייכות לארגונים עוינים. אנו ניתן את פסק הדין המנומק עכשיו, ואתה תשמע את פסק הדין המנומק בישיבה. שב. זהו פסק הדין של בית המשפט. אדולף אייכמן הועמד לדין בפני בית משפט זה בהאשמות שאין למעלה מהן בחומרתן. האשמות בפשעים נגד העם היהודי, פשעים נגד האנושות ופשעי מלחמה. זמן הפשעים המיוחסים לו והרקע ההיסטורי שלהם היא תקופת שלטונו של היטלר בגרמניה ובאירופה. וסעיפי כתב האישום מקפלים בתוכם את שואת העם היהודי באותה תקופה. פרשה רוויית דם וייסורים שתיזכר עד סוף הדורות. הורגשה השאיפה המובנת יפה כשהיא לעצמה לתת במסגרת המשפט הזה תיאור היסטורי מקיף וממצה של מאורעות השואה, ותוך כדי כך להבליט גם את גילויי הגבורה המופלאים של לוחמי הגטאות, מורדי המחנות והפרטיזנים היהודיים. והיו גם שביקשו לראות במשפט זה במה לבירור שאלות נוקבות, שאלות שהשואה גרמה אותן ואחרות העומדות על הפרק מכבר, אך עתה הן חוזרות ומתעוררות ביתר חריפות עקב הפורענות ללא תקדים שהתרגשה ובאה על העם היהודי ועל העולם כולו באמצע המאה ה-20. דרכו של בית המשפט במבוך זה של שאלות מסתערות הייתה והינה ברורה. אסור לו להתפתות לניסיון להיגרר אל תחומים לא.
באומרנו דברי הבהרה אלה אין אנו מתעלמים מן הערך החינוכי הרב שהיה טמון בעצם ניהול המשפט הזה לעם היושב בציון וגם מעבר לגבולות המדינה. במידה שתוצאה זו הושגה, אגב הדיון יש לברך עליה. כן תהיינה בוודאי העדויות שניתנו במשפט זה על ידי ניצולי השואה אשר פתחו את סגור ליבם בעמדם על דוכן העדים חומר רב ערך לחוקר ולהיסטוריון. אבל לגבי בית המשפט אין אלה אלא תוצאות לוואי של המשפט. לפני שנעבור אל גוף העניין, ברצוננו להביע דברי הערכה לבאי כוח הצדדים שטרחו בעריכת הדין במשפט זה. אבקש עכשיו מן השופט הלוי להמשיך בקריאת פסק הדין. ראשית כל עלינו לנמק את החלטתנו כי יש לנו סמכות לדון במשפט זה. מחובת בית המשפט לבדוק את סמכותו אקס אופיציו, אף ללא טענת הנאשם. ואפילו היה הנאשם מסכים להישפט על ידי בית משפט זה, לא היינו רשאים לשפוט אותו, אלא אם כן החוק מסמיך אותנו לכך. הסנגור המלומד אינו מתעלם מכך כי החוק הישראלי החל על המעשים המיוחסים לנאשם מקנה לנו סמכות לדון במשפט זה. טענתו נגד סמכות בית המשפט אינה מתבססת על חוק זה, אלא על המשפט הבינלאומי. הסנגור טוען כי החוק הישראלי בהטילו עונש על מעשים שבוצעו מחוץ לתחומי מדינת ישראל ולפני הקמתה נגד אנשים שלא היו אזרחי ישראל ועל ידי אדם שפעל בתוקף תפקידו מטעם מדינה זרה, מעשה מדינה, נוגד את המשפט הבינלאומי וחורג מסמכות המחוקק הישראלי. סמכותנו לדון במשפט זה מושתתת על החוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם, חוק חרוט שקביעותיו אינן משתמעות לשתי פנים. על בית המשפט לתת תוקף לחוק הכנסת, ואין אנו יכולים להזדקק לטענה שחוק זה נוגד את עקרונות המשפט הבינלאומי. ברם, עיינו במקומות המשפט הבינלאומי ולא מצאנו יסוד לטענה כי החוק הישראלי נוגד את עקרונות המשפט הבינלאומי. להפך, הגענו למסקנה כי החוק הנידון הולם את מיטב המסורת של משפט העמים. הפשעים המחרידים המוגדרים בחוק זה אינם מהווים עבירות על פי החוק הישראלי בלבד. פשעים אלה אשר פגעו באנושות כולה, זעזעו את מצפון העמים, מהווים עבירות חמורות על משפט העמים עצמו. לכן, לא זו בלבד שהמשפט הבינלאומי אינו שולל או מגביל את סמכות המדינות לגבי עבירות אלה, אלא להפך, בהיעדר בית דין בינלאומי, זקוק המשפט הבינלאומי למוסדות החקיקה והשפיטה של כל מדינה ומדינה כדי לתת תוקף לאיסוריו הפליליים ולהביא את העבריינים לדין. הסמכות לשיפוט פשעים לפי משפט העמים היא אוניברסלית. אבקש מן השופט רווה להמשיך בקריאת פסק הדין. מעשיו של הנאשם נגד העם היהודי פורטו בפרטים 1-8 של כתב האישום. הוכח
שהכוונה הספציפית להשמיד את העם היהודי הייתה מונחת ביסוד התוכנית שכונתה מאז מתן פקודת ההשמדה הכוללת על ידי היטלר באמצע שנת 41 בשם הפתרון הסופי של בעיית היהודים. העובדות שהוכחו מראות לא רק שהנאשם ידע על הכוונה להשמיד את העם היהודי התמונה בתוכנית הפתרון הסופי, אלא גם שהוא אישית היה חדור כוונה זאת. עצם ההיקף הרחב של פעולותיו מעיד על כך. הנאשם היה בסוד ההשמדה מיוני 41. החל מאוגוסט 41 הוא התחיל לפעול לקידום מסע ההשמדה, במלאו פה תפקיד מרכזי. ראינו שכוונת מעשיו הייתה ההשמדה הביולוגית הגמורה של העם היהודי כולו. החל מאותו פרק זמן עשה הנאשם את כל מעשיו בריכוז היהודים והובלתם להשמדה עם כל עבודת התכנון והארגון שהייתה כרוכה בכך. לא רק בכוונה המכוונת למעשה הבודד, למשל שהיהודים המובלים על ידו לאושוויץ במשלוח מסוים יומתו שם מיד ולאחר מכן בדרך השמדה על ידי עבודה, אלא במסגרת התוכנית הכללית שמצאה את ביטויה המרוכז בפקודת היטלר ואת ביטויה המפורט בנאום היידריך בוועידת ואנזה שאושרה על ידי כל הנאספים. מכאן שיש להרשיע את הנאשם אם לא יימצא צידוק למעשיו, בפשע הכולל של הפתרון הסופי על כל גילוייו בתור משתתף בביצוע הפשע, והרשעתו תשתרע על כל המעשים הרבים שהצטרפו יחד לאותו פשע, הן המעשים בהם הוא השתתף באופן פעיל בגזרתו, והן המעשים שנעשו על ידי שותפיו לפשע בגזרות אחרות של אותה חזית. אנחנו ממשיכים בבחירת פסק הדין. הגנתו העיקרית של הנאשם היא שכל אשר עשה על פי פקודת הממונים עליו עשה, ובזה הוא רואה צידוק גמור לכל מעשיו. את הטענה הזאת שמענו בסוף המשפט בכל קיצוניותה מפי הסנגור, ואלה דבריו, אני מצטט. עקרון היסוד בכל המדינות הוא, תנו אמון בהנהגה, המעשה הוא אילם, הציות עיוור. אלו הן התכונות עליהן תיכון הממלכה. האם תזכנה תכונות אלו לפרס? זה תלוי בהצלחתה של המדיניות. אם לא הצליחה המדיניות, תחשב הפקודה לפשע בעיני המנצחים. לא שיחק לו המזל לצייתן, והוא ייתן את הדין על אשר היה נאמן. קולר הגרדום או קולר האבירות, זאת השאלה. לכשנכשל, הרי זה פשע נתעב, אך כשיצלח, יקדש המעשה. עד כאן. אם היה בדעת הסנגור לתאר במילים אלה משטר טוטליטרי המבוסס על שלילת כל חוק כמשטרו של היטלר בגרמניה, הרי שכלל המטרה בדבריו. משטר כזה מבקש להפוך את האזרח לנתין צייתן שיבצע כל פקודה שתבוא מלמעלה, ותהיה זאת פקודת עוול, עושק ורצח. נכון גם שבמשטר כזה אין הפושע שפעל מתוך ציות למנהיג פושע בא על עונשו, אלא להפך, הוא זוכה בפרס, ורק בהתמוטט המשטר כולו תשיג אותו יד הצדק.
אבל אין להשמיע טענות מעין אלה באיזו מדינה שבעולם שמשטרה מיוסד על שלטון החוק. ולא יועיל הניסיון להפוך פקודה להשמדת מיליוני בני אדם חפים מפשע למעשה מדיני, על מנת לפטור בדרך זו את נותני הפקודה ואת מבצעיה מאחריותם האישית לפשעיהם. ומה שנאמר עד כה כבר נסתם הגולל על ניסיונו של הנאשם להסתמך על הפקודות שקיבל להצדקת מעשיו או אף להקלת העונש. היות והפקודות היו בלתי חוקיות בעליל, הן לא תוכלנה לעמוד לו. בכל זאת נמשיך ונברר מה הייתה גישתו הפנימית של הנאשם לפקודות שבמסגרתם פעל. האם גרמו לו פקודות אלה לבטא מצפון כשהוא פועל מתוך כפייה שלא ראה מנוס ממנה, או האם פעל מתוך אדישות פנימית כמין אוטומט צייתן, או שמא הזדהה הזדהות פנימית עם תוכן הפקודה. נסכם ונקבע בפרק זה שאת מצפונו השליך הנאשם מאחוריו, כפי שנדרש ממנו על ידי המשטר, שלא התמסר והתמכר בלב ונפש. כך הוא הלך מדחי אל דחי עד שהגיע לשאול תחתייה בביצוע הפתרון הסופי. שנאתו הייתה שנאה קרה ומחושבת, המכוונת פחות כלפי היהודי כפרט מאשר כלפי כלל העם היהודי, ודווקא משום כך היא הייתה כה ארסית וכה הרסנית בגילוייה. לתפקידו הוא הקדיש את שכלו הער, את עורמתו הרבה ואת כישרונו הארגוני. הוא פעל בתוך המסגרת הכללית של הפקודות שניתנו לו, אבל בתוך מסגרת זו הלך עד לקצה הגבול למען השמדתם המהירה והגמורה של כל היהודים שבשטח השליטה וההשפעה הגרמנית. In the light of this detailed description, we will now comprise in the text of the conviction only that which appears to us essential in each of the counts of the charge sheet, insofar as they have been proved before us. The accused will rise. 1. We therefore convict the accused pursuant to count 1 of the charge sheet of a crime against the Jewish people, an offense under section 1A1 of the Nazis and Nazi collaborators punishment law 5710/1950, in that he, together with others, caused during the period from August 41 to May 45 in Germany, in the territories of the Axis states, in the areas which were occupied by Germany and by the Axis states, and in the areas which were subject to the authority of Germany and the Axis states, the killing of millions of Jews to the end of carrying out the plan which was known as the final solution of the Jewish problem. Und zwar in der Absicht, das jüdische Volk zu vernichten. Wir sprechen den Angeklagten frei von der Anklage des Verbrechens gegen das jüdische Volk, wegen der in diesem Anklagepunkt ihm in dem Zeitabschnitt bis August 41 zur Last gelegten Handlungen. Die strafbaren Handlungen des Angeklagten bis zu jenem Zeitpunkt
siehe Abschnitte 185, 186, sind in der Schuldigsprechung wegen Verbrechen gegen die Menschheit aufgrund des Anklagepunktes 5 wie nachstehend aufgeführt enthalten. Zweitens, wir sprechen den Angeklagten aufgrund des zweiten Anklagepunkts eines Verbrechens gegen das jüdische Volk strafbar gemäß § 1a1 des genannten Gesetzes schuldig, indem er in dem Zeitraum von August 1941 bis Mai 1945 in dem in obigen Absatz 1 genannten Staaten und Gebieten zusammen mit anderen für 5 Millionen von Juden solche Lebensverhältnisse herbeigeführt hat, die dazu angetan waren, ihre physische Vernichtung zu verursachen. All dies zum Zweck der Durchführung des sogenannten Plans der Endlösung der Judenfrage, und zwar in der Absicht, das jüdische Volk zu vernichten. Wir sprechen den Angeklagten frei von der Anklage des Verbrechens gegen das jüdische Volk, wegen der ihm in diesem Anklagepunkt im Zeitabschnitt bis August 41 vorgeworfenen strafbaren Handlungen. אנו מרשיעים את הנאשם בהתאם לפרט האישום השלישי בפשע כלפי העם היהודי עבירה לפי סעיף 1א1 של החוק הנזכר, בזה שבתקופה מאוגוסט 41 עד מאי 45 במדינות ובשטחים הנזכרים בסעיף ההרשעה אחת לעיל גרם ביחד עם אחרים נזק חמור למיליוני יהודים בגוף ובנפש בכוונה להשמיד את העם היהודי. Wir sprechen den Angeklagten frei von der Schuld des Verbrechens gegen das jüdische Volk, wegen der ihm in diesem Anklagepunkt im Zeitraum bis August 41 zur Last gelegten Handlung. Viertens, wir sprechen den Angeklagten aufgrund des vierten Anklagepunkts eines Verbrechens gegen das jüdische Volk strafbar gemäß § 1a des genannten Gesetzes schuldig, indem er in den Jahren 1943-44 Maßregeln anordnete, die darauf abzielten, Geburten bei Juden zu verhindern, indem er Geburtenverbot und Schwangerschaftsunterbrechung bei jüdischen Frauen im Ghetto Theresienstadt anordnete, in der Absicht, das jüdische Volk zu vernichten. Wir sprechen den Angeklagten frei von der Begehung der anderen im vierten Punkt der Anklageschrift aufgeführten Handlung. Wir sprechen den Angeklagten aufgrund des fünften Anklagepunktes eines Verbrechens gegen die Menschheit strafbar gemäß § 1 Satz 2 des genannten Gesetzes schuldig, indem er in dem Zeitraum von August 41 bis Mai 45 in den in Punkt 1 aufgeführten Staaten und Gebieten zusammen mit anderen die Ermordung, Ausrottung, Versklavung, Aushungerung und Deportation der jüdischen Zivilbevölkerung in jenen Staaten und Gebieten verursachte. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen.
que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.